פרשת ויקל, תשפ"ד. ויאמר משה לבני ישראל, ראו, קרא השם בשם בצלאל, אומר בדשת תנחומה על המקום. שלושה שמות נקראו לו לאדם. אחד מה שקוראים לו אבי ואמו, אחד מה שקוראים לו בני אדם, ואחד מה שקונה הוא לעצמו. טוב מכולן, מה שקונה הוא לעצמו. תדע לך, שרבי בצלאל על ידי שקנה שם טוב זכה שיעשה מלאכת המשכן. מניין? ממה שקראו בעניין ראו קרא השם בשם בצלאל. זה שאמר כתוב, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. קהלת פרק זין. אמרו לשלמה, מהו טוב שם משמן טוב? מה שלמה מתכוון? מה טוב שם משמן טוב? אמר להם, בשעה שאדם נולד, אין הכל יודעים מי הוא. נפטר בשם טוב, מכריזים שבחו ואומרים, פלוני זה כמה צדקות עשה, כמה תורה, כמה מצוות עשה. משכבו תהה, משכבו תהים צדיקים. שמן טוב לפי שעה. שם טוב לעולם. שמן טוב קלה, שמן טוב אינו קלה. שמן טוב כמה הולך מקיתון לטרקלין, שם טוב מסוף העולם ועד סופו. שמן טוב זה ריח טוב. נו, אז ריח טוב זה עובר מחדר לחדר, זה לא עובר לכל העולם. אבל שם טוב עובר לכל העולם כולו. העל שיח הקדוש מוסיף עוד חלק. שמן זה לא רק מבשם, ריח טוב. זה אור, נרות, זה מאיר. זה יכול להעיר חדר, תעשה פתילה גדולה, יכול להעיר עולם. אבל זה לא יכול להעיר עולם. עולם שלם זה לא יכול להעיר. שם טוב עובר לכל העולם. זה צדיק, זה תמיד חכם. אדם אומר שיעורים. זה עובר לכל העולם כולו. שם טוב עובר לכל העולם כולו. תלמידים בכל העולם, הקלטות בכל העולם. טוב שם טוב משמן טוב, אומר המסיים המדרש. מה זה קשור ויום המוות מיום היוולדו? ויום המוות מיום היוולדו? האבן עזרא אומר, פירוש יפה, זה לא מה שכתוב במדרש. ויום המוות מיום היוולדו, שמיום היוולדו אדם חי את יום המוות. כלומר, זה היעד, ואתה חי על פי זה, על פי הנצח, שפה אנחנו מצאים רק החיים פה זה הרעיים, התכלית זה לא פה. זה, אנחנו מצאים פה בטיסה עכשיו, יש יעד. ככה צריך להסתכל על החיים. ויום המוות מיום היוולדו. אם אדם חי ככה, אז זה מביא להתחלת הפסוק. טוב שם טוב משמן טוב. זה אדם שחי כל החיים, מה התכלית של העולם, בשביל מה באתי לפה, מה ייעוד, בשביל מה באתי לפה, בשביל מה? בשביל לאכול פיצות, שוארמות, בשביל בילויים והנאות, בשביל בתי מלון, בשביל כסף וביזנס. אדם בא לפה, כמו שהרמח"ל כותב במסילת ישרים פרק א', לאסוף תורה ומצוות. עוד דף גמרא, עוד פרק משניות, עוד חסד, עוד כיבוד אב ואם, עוד הארת פנים לשני, עוד אמן, עוד ברכה. בשביל זה באנו לכאן. ויום המוות, אתה רוצה להגיע לשם טוב של יום המוות? מיום היוולדו. אם אתה חי ככה, מהתחלה את יום המוות, ואתה יודע מה היעד. אבל המדרש אומר פה, נולדה מרים, אין הכל יודעים. מתה, נסתלק הבאר. נולד אהרון, אין הכל יודעים. מת, נסתלק עמוד הענן. פה לא כתוב, אבל רש"י בקהלת מוסיף, וכן משה במן, פסק המן. במדרש זה לא כתוב, רש"י מביא את זה. כנראה זה חז"ל אחר. נולד בצלאל, אין הכל יודעים. נתמנה למלאכת המשכן, ידעו אותו הכל. טוב שם משמן טוב, טוב שמו של בצלאל מבני אהרון, שנמשכו בשמן המשחה, שבצלאל הקודש ברוך הוא מעיד עליו. ראו, קרא השם בשם בצלאל. אומר המהר"ל מפראג, דבר מאוד מאוד מעניין. כתוב באבות. רבי שמעון אומר, פרק ד', שלושה כתרים הם. כתר תורה, וכתר כהונה, וכתר מלכות, וכתר שם טוב עולה על גביהן. והגמרא ביומה עין ב' ב' אומרת, אמר רבי יוחנן, שלושה זרים הם. זר זה קישוט שהיה בשלושה כלים במשכן. זר של מזבח,
של ארון ושל שולחן, כדי קישוט שהיה מסביב. של מזבח זכה ארון ונטלו. של שולחן זכה דוד המלך ונטלו. של ארון עדיין מונחו, וכל הרוצה להיקח יבוא ויקח. הארון, העדות, מרמז לכתר תורה. והמזבח מרמז לכתר כהונה. והשולחן מרמז לכתר מלכות. אומר המהר"ל מפראג, בדרך חיים, שם הלוות, נו, אם יש לנו שלושה כלים כנגד תורה, מלכות וכהונה, מה עם ה... אבל כתוב כאן שכתר שם טוב עולה על גביהן. אז מה, איפה הכלי במשכן שמרמז לשם טוב? אומר המהר"ל, זה המנורה. המנורה התאורה, זה מרמז לכתר שם טוב. מה הקשר בין מנורה לבין כתר שם טוב? טוב שם משמן טוב. אז בפשטות, כמו שרשי אומר, ורוב המפרשים, שטוב, טוב, שמן טוב עדיף משמן טוב. שם טוב עדיף משמן טוב. כי שמן משפיע אור, אור, למי שקרוב אליו. אבל שם טוב, זה מסוף העולם ועד סופו. אומר, אז אותו דבר, המנורה, התאורה, השפיע אור על כל העולם. השפעה של תורה על כל העולם, של חוכמה על כל העולם. זה שם טוב, זה המנורה. אבל במקראות גדולות יש ספר תעלומות חוכמה של בעל נתיבות המשפט. אז ראיתי שם בקהלת, הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר ביאור שני. מה זה טוב שם טוב משמן טוב? הוא אומר ששם טוב שייך רק אם הוא בא משמן טוב. כלומר, כמו ששמן התכלית שלו להשפיע אור על אחרים, אותו דבר שם טוב, מתי יש לאדם שם טוב? מתי? מתי זה שייך? רק למי שמשפיע תמיד על אחרים. כל דעתו ומחשבתו של האדם זה לסייע לאחרים. אני רוצה לקרוא כמה שורות מהנתיבות המשפט. וזה לשונו. שטוב השם הטוב של הצדיק כשהוא משמן טוב. כשהוא מאיר לעולם. והוא ממצדיקי הרבים. כשמן המאיר לאחרים. המם, כתוב כאן טוב שם, מי שמן טוב. המם אינו מם היתרון, שזה עדיף מזה. רק משמשת בשימוש מין. והביאור השני שלו, טוב שם טוב, מי שמן טוב, לא יתרון, אלא כשזה בא משמן טוב. מה הכוונה כשזה בא משמן טוב? כשזה בא מהשפעה לאחרים. אם אדם מתרגל, לא, מה עושה טוב לאדם, מה עושה לאדם שם בחברה, בקהילה, במשפחה, בתלמידים. אתה רוצה להצליח שיהיה שם טוב? משמן טוב. כשאתה תהיה מאיר לאחרים, צא מעצמך. תחשוב על השני, תחשוב על הזולת. איך אני מיטיב, איך אני מקל, איך אני מסייע, מה אני יכול לעשות? מה אני עושה היום להיטיב, להיות משפיע על אחרים, מצדיק כאורבים? זה עושה שם טוב לאדם. לכן אין זר, אומר המהר"ל, זר למנורה. יש זר לשולחן, יש זר למזבח, למנורה אין. למה? כי בכל הכלים האלה, בכתר תורה, כתר כהונה, אז אתה רואה בדבר עצמו, יש לו זר. אבל פה על הבן אדם לא רואים. השם הטוב, ההשפעה נראית על השני. הוא רואה עד כמה אתה משפיע עליו. הוא אצלו רואים את התוצאה, כשאתה מאיר לאחרים. על האדם לא רואים את זה. תמיד חוכם, אתה רואה עליו, על כל ההילוך שלו, אתה רואה שהוא תמיד חכם. כהן אתה רואה שהוא כהן. מלך אתה רואה שהוא מלך. ניכר עליו, יש עליו זר. אבל מי שיש לו כתר שם טוב, לא רואים עליו את השם טוב. אתה לא יודע גם בעיני אחרים, יש לך שם טוב. אין לך זר. כי השם הטוב שיש לו הוא אצל האחרים. נפטר עכשיו אחד מה... משגיחים, מזקני המשגיחים, שהיה לו שם טוב, הוא לא היה פה בארץ, הוא היה בארצות הברית, הוא היה בלייקווד, אבל האור שלו, ההשפעה שלו הייתה לא רק על ישיבת לייקווד, על כל אמריקה. על כל אמריקה, וגם לפה זה הגיע. היטיב מישהו להגדיר, מאוד אהבתי את ההגדרה בלוויה, הוא הגדיר אותו, את הגאון רמתתיה, המשגיח, רמתתיה הוא סלמון, זכר צדיק לברוכה. האיש שירד אל העם, והרים את העם, ונשאר מורה מעם. זה מה שהוא עשה באמריקה. הוא הרים את אמריקה. לא רק את עצמו, לא רק את הסובב, לא רק את הישיבה, את לייקווד, את כל העיירה, את כל אמריקה הוא השפיע. האור שלו. טוב, שם טוב,
ככה הוא נפטר, עם שם טוב, משמן טוב, כשזה מגיע מתוך השמן טוב, כשאדם לא חושב על עצמו. עד כדי כך, הוא נראה לי לארגן את הכנס הכי גדול בעולם היהודי, לפני איזה 10 שנים, קראו לזה כנס כלל ישראל, נגד הפיגי הטכנולוגיה. הוא הגיע אפילו לארץ, כשהוא ארגן את הכנס הגדול הזה, קראו לזה כנס כלל ישראל, להכניס לאמריקה את התודעה ואת ההבנה, כמה שהאינטרנט הפרוץ, הפתוח, זה ערס, לא רק של עולם הבא, של עולם הזה. של הזוגיות, של החיים, של הנחת, של החינוך, של עצמך. זה מרכיב את הבן אדם, זה הורס לך את החיים. אנשים לא, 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 לא היו במודעות לזה. הוא פשוט עשה מהפך באמריקה. להכניס הכשר, להכשרים, למכשירים. סידר את העניין. עדיין צריכים עוד רחמי שמיים בנושא הזה, כן? אבל הוא היה הראשון שהלך ועשה מעשה. הוא הגיע לארץ, ל5 שעות. טיסה הלוך הזו, 5 שעות לשכנע את מרן שרה טוירה, רב חיים קניאבסקי, להגיע לאמריקה. לא משנה, בסוף זה נתקע. בתחר רב חיים לא הסכים, אחר כך הוא כן הסכים, אבל רק עם הרב אליה שביבירו איתו ביחד. לא זוכר מה היה שם איזה משהו, אבל עד כדי כך, הוא הגיע ל5 שעות לארץ. תקופה, איזה חודש לפני שהתחיל הכנס, הוא בסוף הביא 50,000 איש. ככה סיפר הבן שלו, הגאון רב מאיר, בלוויה בישיבת מיר. מישהו התקשר אליי, תוך כדי הלוויה, אני לא זכיתי להיות. תשמע מה שהוא אומר עכשיו. תשמע מה שהוא אומר עכשיו. הוא אומר, הוא ניגש לאימא, שתהיה בריאה, לאשתו. הוא אומר לה, תשמעי, זה החודש לפני הכנס הגדול. אני מרגיש הסתרה אחרה, היצרה נלחם נגדי. אני עלול לשלם על זה בחיים. את מסכימה? ייתכן שאני יכולה. למה? מלחמה חזיתית, כי אני נלחם בו. זה הנשק האטומי, כתוב שלפני שמשיח יבוא, כל אחד כמו מלחמת עולם השנייה. איך הכריעו את היפנים העקשנים האלה? הוציאו עליהם אטום. לפני שמשיח בא, כל אחד מוציא מהארסנל שלו את הנשק הכי עוצמתי. מרכבת הקדושה פורחת היום, עולם הישיבות, הכוללים, הזמינות של הקדושה והספרים והכל, והארגונים, העיקר תלמד. אז גם היצרה, הסמחמם, הוא מלאך המוות, הוא שטן, הוא הכל. הוא גם הוציא את האטום שלו. מה זה? האינטרנט. הזמינות של התומה. זה לעומת זה עשה אלוקים. מי שחכם יודע להחזיק חזק בחבל, חבלי משיח. הקדוש ברוך הוא מסובב את העולם בניסיונות. תחזיק חזק, חזק. אל תתפתל לכל מה שקורה. תהיה חזק, תהיה בקדושה, תהיה בתארה, תהיה בקדוש ברוך הוא, במכשירים, בשירה, בדיבורים, בהכל. אבל אני עלול לשלם על זה בחיים. את מסכימה? היא אמרה כן, בשביל כלל ישראל. זה אדם שמוסר את עצמו בשביל הזולת. הוא טס מיוחד, סיפרו בהספד. מיוחד! לאיזה מדינה בארצות הברית בשביל לעזור למישהו לסגור שידוך. הוא כבר היה בנופש. מרחק שכמה שעות נסיעה מלייקווד. אשתו מתקשרת אליו שיש איזו יתומה שם בלייקווד שהעניינים יגעים, לא מצליחים לסגור את השידוך. נסע כמה שעות הלוך, סגר את השידוך, חזר בחזרה לנופש. זה אדם טוב שם, טוב שם טוב, משמן טוב, אומר על נתיבות המשפט, כשהשם טוב מגיע מתוך השמן טוב, ההערה לאחרים, האכפתיות לאחרים, להרגיש את כלל ישראל. אמר הבן השני, זהו אמר, סליחה, אמר החתן, רבי בנימין ג'ייקובס, אמר את זה בהספד, בלוויה שם, במסע הלוויה בלייקווד. הוא אמר שפעם, תחת אחד השיחים, התבטא האבא, הקצת הצלחה שיש לי, הקצת הצלחה שיש לי, זה בזכות שאני עושה את מה שאני לא רוצה. לא רציתי להגיע ללי כבוד, לא רציתי להיות משגיח, אבל אמרו לי שזה כבוד שמיים. פעם בשבועיים התקשר אליי המשגיח הקודר, מנוסן וכטפינגל, שאני אבוא מגייצד ללי כבוד. התקשר, פעם בשבועיים הייתי לקבל טלפון. הרגש שזה רצון השם, באתי. הוא רצה לעזוב כבר את לי כבוד. אחרי 8 שנים שהוא היה שם. למה? כל אדם שעושה דברים טובים, אז יש לו גם ביקורת. גם למוי שרבינו היה אופיזיציה. איך רבי יוסף חיים זוננפלד, הסבא של אשתי, היה אומר למישהו, לאחד מהתלמיד החכמים בירושלים, כשהוא נהיה רב, הוא נהיה עלה לגדולה, הוא אומר, תקנה כסדה. למה? הרי יזרקו עליך אבנים. לכל הפחות שאבנים לא יפגעו לך בראש. כן? או שתחלק להם אבנים, לכל הפחות שזה יהיה חצץ, אבנים קטנות ולא גדולות. זה רצה להקדים לו, אל תיבהל, אל תיבהל. אבל היה שם כנה שהציקו לו בלייקווד, ואשתו אומרת, עד כאן זהו, מספיק. בוא נעלה לירושלים, נסע לארץ הקודש, לירושלים. היו לו 8 שנים, זה הרבה.
ואחרי תקופה אשתו חלתה, מצב קריטי. הוא שוכב לידה, את הסיפור הזה מספר המשגיח הצדיק רב דון סגל. רב דון, הוא אומר, אני מכיר את הסיפור הזה. הוא סיפר את זה עכשיו אחרי הפטירה של רב מתתיהו סלמון. הוא יושב בבית חולים, בקורסה, לידה, והוא נרדם. מגיע אליו בחלום, רב ברן קוטלר, המייסד של הישיבת ליקווד. הוא אומר לרב מתתיהו, אתה רוצה אישה? בריאה? הוא אומר לו, ודאי. ודאי, המצב של הקריטי. הוא אומר לו, תיתן לי הבטחה שאתה תישאר בליקווד עד יומך האחרון, עד שמשיח יבוא. הוא נתן להבטחה, מיד אחרי שבועיים הרבנית השתחררה והיא חזרה לעצמה. אמר רב דון סגל, צריך להתכונן עכשיו למשיח, כי רב ארון קוטלר אמר, הנה, אנחנו רואים פה עוד משהו. רב ארון קוטלר אמר לו, שאתה תהיה שם עד שמשיח יבוא. אז כבר מעריכים, מעריכים כבר את משיח, צריך להתכונן, אמר רב דון סגל. זה יהודי שנתן את עצמו לכלל ישראל. טוב שם טוב משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו.